הולכים לרון הולנדר. עשיתי בקסם שנעלם. אנחנו נשתדל. וואו, כמה חבר'ה טובים. איך אנחנו נשב פה? בואי. אוקיי, יאללה. אנחנו נכנסים. יש לנו קלף מרחף, תסתכלו למסך, רק למסך, ותראו, אנחנו כולנו מרחפים קלף. חבר'ה, למדנו את זה בחוץ, למדנו איך לרחף קלף, מסתכלים למצלמה, מהצדדים אסור לראות. תראו, התאמנו בחוץ. יפה לכם. כן, עשינו זה. רון הולנדר הוא קוסם, אלוף, מגניב ואחלה, ועוד מעט תהיה גם קוסם צבאי, נכון? נכון, זהו, מתקרב. ומי הילדים שבאו קייטנת פותחים יום, אדוני שם? עומרי יואב. אריאל. חולי. סושף. סושף גיל, אתמול הוא היה סושף. וואו, גיל. אתה מבין? כן, מה יש לי עסק? סיפר לי שיש פה קייטנה כל יום. אוקיי. נעשה דברים מגניבים? כן, יאללה, בכיף, אוקיי, טוב, הבאתי שוב קופסה, אין פה המבורגר, אלא תשמור עליה אתה, בסדר? תמיד אני שומר על הקופסאות, אתם מבינים את ככה אני הדבר נותן לך. הזה? ירדן, זה בשבילך, זה מעטפה. אני על המעטפות, זה את על המעטפות, בסדר? נעשה משהו מהיר. אוהבים סרטים? אוהבים, כן, אוהבים. תשאל אותם, סרטים אתם חופצים? תראה מה הם יגידו. סרטים אתם חופצים? חופצים, נו, זה... אלא תסם בעצמו. אלא, מספר בין 1 ל-9 שיהיה לך, גם לך ירדן, ב3 אתם אומרים, 1, 2, 3, 7. 76 או 67, מה בא לכם? אני חושב 67 זה שנה יפה בישראל, אז... 67, אז אנחנו... יש משהו שאנחנו חושבים... ניצחון הירואי, איחוד ירושלים. אז מה אמרנו? 67. 67. יש פה מלא סרטים, רשימה של 100 סרטים. מה זה 1? נגיד הייתם אומרים 1? נמו. מה זה 2? מלך האריות. איזה מספר אמרתם? 67. 67, מה זה? לא, רגע. בת הים הקטנה. למה את מתלהבת? כי אני מאוד אוהבת את הסרט. בת הים הקטנה, יש לנו במצלמה, אפשר לראות, קצת לתת זה, בת הים הקטנה. עכשיו, אלעד, אתה אמרת 6, אתה אמרת 7 באופן ככה מקרי לחלוטין. יצא בת הים הקטנה. מה הסיכוי שבמעטפה שאת מחזיקה לפני שהתחלנו, יש סרט אחד, זה בת הים הקטנה. פוסטר של סרט אחד, זה מגניב. תעשו טופים. רגע, כולם זה קריטי. הנה, פפאו, יש לי את הפפאו. סרט אחד מתוך המעטפה של בת הים הקטנה, חבר'ה. תראו. הנה, ירדן אומרת, ירדן קולטת פה. הוא פשפש. אוקיי. יש לך כאן 100 תמונות עם נמו וזה. לא ידעתי, הבאתי בת הים הקטנה ועוד בת הים הקטנה ועוד אחת, לא ידעתי כמה תגידי, בסדר? לא ידעתי. אז הבאתי שיהיה לנו לסרט, בסדר? הנה, שיהיו לכם גם, חבר'ה, תשמרו, וזה שיהיה לך אופן, בסדר? אם יש כאן לובסטר שדגת מזמן והוא לא חי... זה קוסם אחר, אבל... אני הולך לדוג את הלובסטר, זה ביום שבת הוא הולך לחוף והוא קודג את המנונים וזה... לא לדוג את סבסטיאן. כן. אוקיי. פתח את הקופסה, שזה מצחיק שאמרת בת הים הקטנה, שיצא לנו בת הים הקטנה, וזה מה שהבאתי. אני רוצה לעשות את הקסם הזה, אני רוצה. בטח, תעשה איתי ביחד. מה יש לנו כאן? אלא, זה לא יקפוץ? צדפים, בת הים הקטנה, הבאנו צדפים, ואנחנו הולכים ללמוד קסם בבית עם צדפים. זה לא חייב להיות צדפים, זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות... 2 כוסות. בדיוק. תכף נסביר מה צריך. ענבים, צדפים, כל מה שיש קטן, עשיתי, שיש לנו 11 ממנו, וכוסות. הבאתי כוסות, אנחנו הולכים ללמוד איך עושים את הקסם, ואתם אחר כך גם תלמדו ותעשו בבית. יש לנו צדפים, הצדפים מתחלקים בזוגות, ויש לי צדף אחד בודד. תראו, יש לנו זוג אחד, זוג שני, זוג שלישי, רביעי, יש לי צדף אחד שחסר קצת צדפים ששכחת לי אליו. מודה. כן, בסדר. שוליה. כמה ספרנו כבר? 4, זה זוג צדפים חמישי וצדף אחד בודד. איפה אתה רוצה שאני אשים אותו? בכוס הזאת או בכוס הזאת? בשמאל. כאן? כן. בטוח? זה לא יעבוד. שמאל. אם זה יהיה בשמאל זה לא יעבוד? טוב, בסדר, לא, נשים. נעשה קליק והוא עבר לפה. מה אתם אומרים? לא יכול להיות בחיים. לא יכול להיות בחיים. זה מגניב וגם נלמד את זה. שמנו אותו פה, נכון? שמנו אותו פה, לא הסתכלת, אני אלמד אחר כך. יש לנו זוג אחד, זוג שני, זוג שלישי של צדפים, וכאן יש לנו זוג של צדפים והצדף הבודד. מי ראה איך הוא עושה את זה? אני. למדתי את גיל מאחורה, ואנחנו יכולים גם אצלכם בבית, זה ממש מגניב. עכשיו הוא ישבור לי כוסות בבית? כן, הוא ישבור כוסות ויעשה עם צדפים. ועם ענבים גם זה יכול להיות כל דבר שהוא קטן. איך אנחנו עושים את זה? בואו תשימו לב. ההבדל הוא... זה עם מדוזות בבית. עם מדוזות בבית, וואי, מה יהיה בבית, אוקיי. אנחנו מתחילים בספירה. אני מתחיל, כשאני סופר אני מפצל אותם. בעצם ככה, זוג אחד, זוג שני, שלישי, רביעי וחמישי. תשמע, פה יש לי... 5 צדפים, וגם כאן 5 צדפים. נכון. וכאן יש לי עוד צדף אחד בודד. אם אני אשים אותו כאן, יהיו לי 6 צדפים. נכון. ואם אני אשים אותו כאן, גם יהיו לי 6 צדפים. זאת אומרת, הוא לא באמת קופץ, כי כשאני מוציא את הצדפים, אני לא מוציא אותם בפיצול, אני מוציא מאותו כוס. שמנו כאן את הצדף,
יש לי את הזוגות של הצדפים, זה לא באמת שיש אחד בודד, וכאן עדיין היה 5, זה לא שהוא קפץ לפה, זה לא שפתאום יש אחד בודד, כי ספרנו 5 צדפים. ההבדל הוא רק בהכנסה של הצדפים ובהוצאה של הצדפים. אתה רוצה רגע לנסות, גיל, לעשות את הקסם? כן. אוקיי, בוא נראה את גיל עושה, זה עובד לבד, ירדנה, תראי. זוג ראשון, זוג שני, זוג שלישי, רביעי, חמישי, אחד בודד. שאל אחד מהחברים שלנו פה, איפה לשים? איפה נשים? בימין. בימין, לא, עכשיו כאן, אוקיי. תעשה כזה טק. עבר לפה. רק הוא מוציא מאותו כוס וזה עובד. תראה לנו. עכשיו. כן. פה יש זוג ראשון. כן. זוג שני. כן. אחד. אחד בודד. מה? עובד לבד, חבר'ה. זוג ראשון. זוג שני. את הבנת את זה? מה לא בסדר איתנו? למה לא אנחנו לא... בסדר, אנחנו לא בסדר. מה עשית פה? איך עשית את זה? אתה רוצה, מישהו עוד רוצה לנסות או שאנחנו זה? אתה רוצה גם? יאללה, מהר, כולם, כל הילדים יכולים בבית. תסתכל אלעד, ירדן, תסתכלי. זוג ראשון, זוג שלישי כבר הוא שם, רביעי, חמישי. נשמע, יש לנו פה 5 צדפים, פה 5 צדפים. אם נשים אותו פה, שימו איפה שאתה רוצה, נגיד כאן, יהיה כאן 6, הוא לא באמת קופץ, כאן כבר יש 5. ושהוא מוציא, תוציא מאותו כוס, הוא מוציא את 6 צדפים שהוא כבר שם מראש. זה עובד לבד. וואי. אוקיי. איזה... תעשו בבית, זה חבר'ה, זה בגלל יעבוד לכם שאנחנו לבד. מבוגרים, אני אומרת לך. כן, או שאנחנו לא יודעים לספור או משהו, איזה יופי. איך אפשר להשיג אותך, למצוא אותך? לחפש רון הולנדר, רונלד הקוסם זה לילדים, כמו שריחפנו ככה את הכרטיס בהתחלה, הפכת לרונלד. כי רונלד זה לילדים, אגודל והאגודל ו4 אצבעות, ומופיע לכולם. זה נצליח נראה לי. כן, את תצליחי, יאללה, קחו. רגע, אתה בעצם... אגודל והגודל מסתיר ו4 אצבעות ומרחף. מה? מה? כן, יש לך את זה, תביא לי רגע כרטיס אחד בבקשה. תסתכל, אגודל והגודל, 4 אצבעות ו4 אצבעות, מרימים ומורידים, וזה נראה כאילו כרטיס מרחף. רגע, תראו אותנו. יש לנו אותם, טוב, חבר'ה, אתם צריכים לראות את הקטנה, שזה נופל זה. אתה רוצה לראות איזה קוסם אני? נו. תראה איך אני מעלים את גיל, אתה מוכן? אוקיי. אני משתף פעולה. כן, אוקיי. אוקיי, מוכן גיל? בוא נראה. 3. אברה קדברה, ביסלי ובמבה, גיל ייעלם, הספה. תעצמו עיניים בבית, אל תזוזו לשום מקום. והופ. מטורף, אלעד, אתה יכול להחליף אותי. יאללה. נהדר. מקסים אתה. תודה רבה, רון היקר. בכיף. עכשיו אני אנסה את הקסם הזה עליך. כן, תעשו בבית ותשגעו את כולם. לא, את זה שתיעלם. מה אמרת? ביסלי ובמבה? ביסלי ובמבה, תראו. ראיתם? וואי. רגע, אז גיל מגיש במקומנו את התוכנית? לא, הנה, הוא חזר לפה. ועכשיו, גיל. רגע, לא החזרתי אותך. עכשיו תהיה לי שקט היום. לא היה לי נעים על הרצפה. אחרי זה הוא יבוא הביתה לשירי, הוא יגיד לה, בקייטנת פותחים יום, אבא, תושיב אותי על הרצפה. תודה רבה. כל הילדים המתוקים והחמודים שבאתם אליהם.